שלום לכם, צופים יקרים, במסגרת נצור לשונך מרע, נדבר היום דיבור על מוצרים. דיבור גנות על מוצר שבעקבותיו נמנעים אנשים רוכשו, נכלל כדיבור לשון הרע. משום שעלול לפגוע ביצרן המוצר, במוכר המוצר, ועל ידי כך אדם יכול לטעות בלשון הרע. כשאדם אומר על מוצר מסוים, על הפירמה שלו, על המוצר עצמו שהוא לא טוב, יש בו בעיה, הוא לא אוהב את המוצר הזה, לא נוח לו עם המוצר הזה, בכל דבר, בכל עניין, לפעמים זה יהיה לתועלת, כשיש באמת פגם במוצר והוא יודע את זה בצורה ודאית. אבל בדרך כלל, אם הוא רק חווה דעת, הוא אומר את דעתו כלפי המוצר עצמו, יש בדבר הזה לשון הרע אם הוא מגנה את אותו מוצר. ולכן דיבורים מסוג זה הם דיבורים לא טובים שיכול לפגוע שוב, ביצרן או במחיר המוצר. ודאי שעניין הפרנסה, באופן כללי, בהשקפה של עם ישראל, אומרים חז"ל, מזונותיו של האדם קצובים לו מראשית השנה ועד אחרית שנה. כך חז"ל בתלמוד במסכת ביצה. זאת אומרת שפרנסתו של האדם נקצבת לו ביום ראש השנה. כשלוקחים את אותו תפוח בדבש, טובלים בדבש, אומרים, יהי רצון שתהיה לנו שנה מתוקה. מי שזוכר להגיע בראש השנה לבית הכנסת, הוא יודע שיש דבר שנקרא... פתיחת הפרנסה, מישהו רוכש את זה. למה דווקא באותו יום? שבאותו יום של ראש השנה נקצב הפרנסה לכל השנה כולה. פרנסתו של אדם תלויה במה שנקצר לו בראש השנה, הוא רק צריך לצאת ידי חובת השתלות. וחובת ההשתלות הזאת תלויה בזיעת הפכה תאכל לחם, הוא צריך לעשות איזו השתלות מעתה בעניין של פרנסה, אבל כל אחד לפי אמונתו וביטחונו בבורא עולם. לכן דיבור בעניין של מוצרים יכול לפגוע בפרנסת האדם אם מדברים עליו גנות. שיהיו לכם בשורות טובות.